אלון חזן, נאחל גם לו חג שמח ומועדים בשמחה. הכל מוכן כאן באצטדיון יהודה א' באשדוד, אתם רואים אותו ממש ממול, זה היציע שמאכלס את אוהדי הפועל חדרה. ממש חבל שזה קורה, מיותר לחלוטין וגם מסוכן השימוש הזה באמל"ח. שחף, תמם, בכיוון השער, איזה כדור מסוכן שלו, והרמן בשנייה האחרונה מצליח להציל, זה כדור מפתיע. הנה חדרה, כדור שמגיע ישירות לידיים של הארוש. הפועל חדרה עכשיו דוהרת. גומז, גומז משתחרר, גומז יכול לחפש את השער ונותן את הכדור הזה, טרוס בו את אותו חלש. יש לנו ארוש שמאבד שיווי משקל, זה מסוכן, ארוש מצליח להגיע להפועל חדרה, הייתה כאן יופי של הזדמנות. הנה שוב ההשמטה הזו של ארוש, כדור גבוה וקשה, ופה עידו לוי פתאום מוצא את עצמו החלוץ הקדמי ביותר. אתה רואה שהוא חוזר בכל פעם לכפר וצועק זאב זאב, עד שבאמת הגיע זאב. הנה טרוס, צריך להיזהר איפה ששמים את הראש, גם תמיר גלזר יודע את זה. והנה הרמן שמגיע אל הכדור הזה שהולך אל המסגרת. קופרמן היה את כל האגף פנוי. רועי לוי עם ההטייה הזו, ועכשיו עם כדור הרוחב, והנה הבעיטה של אלעד שחף, זה מעל השער. מוצ'ה פנוי, מוצ'ה בסדר עד עכשיו. יש שם עבירה של טרוסט, וזה הצהוב הראשון במשחק הזה. רועי לוי ייקח את זה ברגל ימין, לוי הולך אל המסגרת, הרמן במקום. כדור היה מדויק אבל לא חזק, חלש מדי, ורועי לוי מחזיר לו לעוד ניסיון אחד של שחף, ושחף מטביע את זה, סקוליבאלי ראשון, והנה אלעד שחף, זה יכול להיות הראשון, הראש של קוליבאלי בדיוק במקום הנכון. והנה ממטה, ועכשיו הכדור הזה חומק, והמחצית הראשונה מסתיימת ללא שערים. אשדוד בחמש הדקות האחרונות נראתה קצת יותר תכליתית, אבל לא מספיק. מחצית שנייה מיד תיפתח כאן, כשהפועל חדרה תפתח אותה ותתקוף ימינה את השער של אריאל אאוש. אין חילופים בשתי הקבוצות, סימן שהמאמנים מרוצים. סקה מבקש את הכדור אליו, גלזר סופק שם מנוע מוצ'ה שיקבל כרטיס צהוב, זה הצהוב השני במשחק הזה. אשדוד טובה יותר בדקות האחרונות, זה ניואנסים מאוד מאוד קלים. הנה טוני גומז, הוא יהיה המוחלף של הפועל חדרה, אילי מדמון אמור להחליף אותו. והכדור לממטה, והנה מוצ'ה, מוצ'ה, מוצ'ה מקבל שם תיקול, והכדור יוצא לקרן. מוצ'ה היה צריך לבעוט, למה שחקני אשדוד מחכים כל כך הרבה זמן עד הבעיטה? הכדור הזה עולה ונעדף על ידי אגף פינגיחה של קוליבאלי, סבן בועט את זה לידיים. לתת להם קרדיט, אין מה לעשות, זה העתיד שלנו, זה הכדורגל שלנו בסופו של דבר. הוא מוכשר מאוד, לא יודע איך הוא באימונים כמובן, לא יודע אם הוא מצדיק הרכב כמובן. זה בעיטה, כדור הזה לממטה, וממטה מהיר ומוכשר. יהיה פה צהוב לעידו לוי, עידו לוי מהפועל חדרה. למזלו הוא לא האחרון. נכון, נכון, גם הקהל לא ממש, גם הקהל לא מביא את החילוף הזה. השחקן אולי הטוב ביותר של מבצע מחשדות, וימסור כדורים לבוטטה. 1125 צופים היום כאן באצטדיון יהודה א'. והנה, אין שם שריקה, ויש את סמי בואר, ויחד איתו בהתקפה הזו אהרון לאה איסקה. זו יכולה להיות ההזדמנות לראשון, 1-0 הפועל חדרה, וזה השער של אילי מדמון המחליף בדקה 68. סמי בואר החל את העסק, ומדמון, והחילוף של ניסו אביטן פוגע בול.
יופי של מבצע, לקחת כדור פעם אחת ימינה, לא הסתבך, ביתה לפינה, חד וחלק. שחקן שחקן הילד הזה. אם חדרה לא תיתן לילדים שלה לשחק, אז מה, מה עוד נאמר? ביצוע מושלם פשוט. מה, לא נותן סיכוי שם לאריאל ארוש? לוחנה נכנס? ואת תמם יצא. חלק הקדמי של אשדוד חלש. בוטקה. ההזדמנות של סבן, זה בחוץ. סתיו טוריאל יכול להליבות. ארוש. קבל בחזרה כדור טוב מבוטקה, תראו את שלב ארוש. והנה גוטליב, זה גוטליב, איסקה ואלעד מדמון בהתקפה הזו. גוטליב, ועדיין גוטליב יכול להחליט אם אין למסור. גוטליב, מדמון, מדמון מקפיץ לחוץ, יש דגל לנבדל. הצחקנים היא לא הקבוצה הכי... זה הכל, ניצחון בכורה להפועל חדרה בסיום הערב הזה. אלעד מדמון בן ה-19 עם שער שדה ראשון העונה של החדרתים ששומרים לראשונה על רשת נקייה.